רגע, כן. התחלנו. אוקיי. תודה נתנאל ותודה ורה. אנחנו היום, אתם לא תאמינו, אבל אנחנו כבר בשנה הרביעית של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. היום זה יום חמישי, 7 בספטמבר 2023, וזוהי הפגישה בזום שלנו מספר 277. 277. ואני חוזר על שמות מי שנמצא היום: אימי ווורה ונחמה ונתנאל. שלמה לא יכול להגיע. האם דניאל נמצא? עוד לא. עוד לא, לא. לא. אוקיי, אז זה כל מי שנמצא היום. אני רוצה להודיע קודם כל שסוף סוף אפרים ברקוביץ' העלה ביוטיוב את כל הפגישות שלנו עד שיצאנו להפסקה באוגוסט, והוא העלה את הפגישות 269, 270 עד 276. זאת אומרת, מי שרוצה להתעדכן מה עשינו במשך השנתיים האחרונות והחודשים האחרונים, ייכנס ל-Learn Yiddish אונליין וימצא את הפגישות. דרך אגב, מכל העולם נכנסים לשמוע את הפגישות שלנו. עד היום יש לנו כבר כ-24,170 וכמה כניסות מכל העולם. זאת אומרת ש-Learn Yiddish and Yiddish Literature אונליין, הפגישות שלנו בזום זוכות להתעניינות בכל העולם, וזה חשוב בתוספת לפגישות הממשיות שלנו פעמיים בשבוע. עכשיו ורה, האם את יכולה להעלות למסך את Learn Yiddish, את מונולוגים פליינם יידיש של אהרון סייטלי? כן? כן. לנתנאל אין כן, הטקסט, בסדר, בסדר. אז אם את יכולה גם לשלוח לו, אבל הוא גם יראה את זה במסך. ובטח עשינו סימן עד איפה הגענו. כן. יש בשיחה, סימן? מה? יש סימן, הכל יש. כן, בשיחה פרטית שלי עם נתנאל, בקיצור הסברתי לו מה זה המונולוג הזה, ואני רוצה להגיד לכולכם כמה שאני חושב על החשיבות של מונולוגים פליינם יידיש, על היצירה הספרותית הזאת. אני משתכנע יותר ויותר שמונולוגים פליינם יידיש זאת דוגמה קלאסית לקשר בין ספרות להיסטוריה. מה זאת אומרת? שאהרון צייטלין לא המציא סיפור דמיוני. אהרון צייטלין מתעד תעודה היסטורית על פי מה שהוא פגש בניו יורק, כשהוא הגיע לניו יורק בסוף 1938,
פגש יהודי מוורשה, כמוהו, אבל שעלה לניו יורק, שהיגר לניו יורק במלחמת העולם הראשונה. והשפה של היהודי הניו יורקי בעל המונולוג, שמדבר יידיש עם יידיש אמריקאית, זוהי, כפי שכבר אמרנו הרבה פעמים, תעודה היסטורית, מכיוון שככה דיברו יהודי ניו יורק, יהודי אמריקה, אחרי השואה. וצייטלין כסופר גדול מוסר לנו תעודה ספרותית שמצלמת את השפה של יהודי אמריקה שחיו שם בין שתי מלחמות העולם. אבל הוא מתעד לא רק את השפה, אלא דרך השפה אנחנו מכירים את העולם הרוחני של בעל המונולוג, של היהודי האמריקאי מוורשה. בשליש האחרון שאנחנו קוראים עכשיו, אנחנו נראה את זה בצורה מאוד ברורה. לפני שאנחנו ממשיכים לקרוא, מישהו רוצה לשאול שאלה או להגיד משהו על מונולוגים פליינם יידיש? אני רק אומר, דניאל הצטרף עכשיו. מי הצטרף? דניאל. שלום דניאל. איתנו? אז מישהו רוצה לשאול או להגיד משהו על מה שאמרנו עד עכשיו? אוי, דווקא. שכחת מהצרה. זהו, נגמר. כן. ורה, יש לך מה לשאול או להגיד? יש לי שאלה. כן. אולי קצת מטופשת, אבל בכל זאת. ורה, אין שאלות מטופשות. כל שאלה, המטרה שלה זה to complete something you don't know. כן. השפה במונולוג הזה היא מקולקלת. חצי יידיש, חצי עברית, חצי אנגלית, וגם הכל מקולקל. אז למרות שזה מעניין וזה, אבל למה חשוב לקרוא את זה ולדעת את זה? איך דיברו יהודים באמריקה? שאלה טובה, שאלה מצוינת. אני רק מתנגד למילה מקולקלת. למה? השפה היא לא מקולקלת, אלא ככה מדברים, ככה דיברו, וככה עוד מדברים יהודי אמריקה את היידיש שלהם. כל שפה, ולא חשוב אם זה יידיש או משהו אחר, מתפתחת עם הזמן ומשנה את הפנים שלה על פי התרבות והמקום שבה היא קיימת. אמירה מקולקלת שאני מתנגד לה משקפת את מה שאת מרגישה לעומת היידיש שאת יודעת. אבל זוהי השפה של יהודי אמריקה. נכון שמבחינה תרבותית המילה מקולקל תופס, הוא נכון, מכיוון שהשפה של בעל המונולוג היהודי מאמריקה מראה לנו איך שהתרבות היהודית שלו מאבדת מהכוח שלה. מבחינה זאת אני מסכים שאת קוראת לה מקולקלת, אבל
המילה מקולקל זה שיפוט. It's a way of giving value to the Yiddish of American Jews. And we don't give a value if it's good or it's bad. That's a fact. That so Jews in America spoke and speak perhaps until today. החלק השני של השאלה שלך ורה, בשביל מה אנחנו, שאנחנו רוצים ללמוד את שפת יידיש ותרבותה במצב הכי מתקדם שלה, את שואלת למה אנחנו צריכים לקרוא טקסט כזה. לפני שאני עונה, אני הייתי רוצה לשמוע מה אימי אומרת. למה אנחנו צריכים לקרוא טקסט כזה? שוורה קוראת לו יידיש מקולקלת. כן, אימי. Oh boy. את לא חייבת לענות, אני רק אשמח אם יש לך מה להגיד, אם לא, אני אשאל מישהו אחר. יש לנו פה דיון בקבוצה, כן. I don't have an answer to that exact question, although I have a few other thoughts. כן, אז בבקשה, תגידי the other thoughts. Well, one is that I think that there are different, what do I want to say? Yiddish didn't change into Yinglish in America 100%, and not 100%. So I don't think that this represents all Americans, all American Jews. Right. So that's one thing. And about this one thing, I want to tell you something, to tell all of you. You are right that the English, the way Zeitlin describes the Yiddish of this American assimilated Jew, it doesn't represent all the American Jews. But it represents a process of acculturation, of assimilation. And this is why Zeitlin, as a historian of Jewish culture, thought perhaps it is important that we should know also this phase of Yiddish culture in America. Well, just to respond to that, you just gave me the thought that maybe my answer to your first question, why do we read this, is because maybe this is exactly his effort was to, he wanted to write something to show about assimilation and acculturation. So he decided to put it in this language for that reason. Right. So because, you answered my first question. It's the best way of, Thank you for helping me answer. Okay. But I will say more than that. Mm-hmm. I'm asking myself why Aaron Zeitlin thought or did monologue in plain Yiddish. Why was it important for him to show us this face of American Jewry? He doesn't say it, but I guess that he was worried about the future
of Yiddish culture in America if it will develop on those lines of the Baal monologue. And since he was worried, he thought that writing monologue in plain and Yiddish will be a kind of, I would say, alarm. Look, Jewish people, where you are going. You are going away from your own identity, and very few time will pass and you will not be any more Jewish. As we will see when we read this, the last part of the monologue. נחמה, יש לך שאלה או קומנטר למה שאנחנו אמרנו עד עכשיו? לא חייבת. No, it's I don't know what to say. I mean, I have a lot to say, but it's just a acculturation, like you said. They're both from Warsaw. They both started speaking Yiddish. They had different experiences. One in the Holocaust, and one, heard about the Holocaust, reading the newspaper, but doesn't really know. I think that I don't know if they're ever going to be able to have a real dialogue. I mean, I think Aaron Zeitlin is trying to understand. Maybe he does, maybe he doesn't, but I don't know if they're ever going to really understand each other. I think Aaron Zeitlin wants to understand. It's just a different experience. Nechama, what you said at that moment is so actual today. As we know, today in Israel, people are not able to speak with one another, because the political situation here today is a reflection of the impossibility of different parts of the society in Israel to speak one with the other. So, surprisingly enough, I would say that you hinted now that even monologue in plain and Yiddish is a kind of example what happens when two parts or two different parts of a society or of a culture are speaking, even as it seems, the same language, Yiddish, but they are not able to dialogue between themselves because everyone is using his Yiddish in another realm of meaning. And this happens today also. So I would say, for me, it's frightening. Okay. טוב, אנחנו נמשיך לקרוא. ורה, איפה הסימן? איפה עצרנו לפני חודש? ורה? ורה, שומעת? Vera, you have to unmute. סליחה, כן. איפה הסימן? מהו המשפט שבו עצרנו? זה פס הצהוב שם. כולם רואים, אני חושבת. אולי תקראי את המשפט. ווגת די גל. כן? לא הבנתי, עוד פעם. ווגת, ככה זה.
וואס לא, וואס ותהל. ותהל. זה כמו באנגלית. אה, body hell. עוד. business is בעל right. המונולוג אני מדבר אומרת, אני יידיש לא אמריקאי. מבינה, What the אני hell? לא מבינה את המילים האלה. What the hell? מה לעזאזל, מה שאנחנו אומרים בעברית. מה ככה מדבר בעל המונולוג. זה ווט. אוקיי, טוב. נתנאל, מכיוון שלא היית שנה וחצי, אם אתה, ניתן אולי לנחמה לקרוא עד שאתה תיכנס קצת לעניינים. אז נחמה, בבקשה. What the hell? What the hell? Business is all right. A Kertel Brochtman, but Melik bei Nacht und mit Tracht. Wo steckt da geht's Gott? A bisschen mehr? ביזנס. עד פה. כן, תנסי לתרגם ליידיש. I had a little trouble לעברית. with I had a little trouble understanding some words, but okay. What the hell? אומר את זה What the hell? באנגלית. Yeah. Business is all right. Business is okay, right? כן, ושהוא אומר בעל המונולוג, business is all right, הוא מתכוון שמצבו הכלכלי של בעל המונולוג בסדר. בחנות שלו, בעבודה שלו, הוא מרוויח מספיק כסף. הלאה. Akertel Brochtman? אקרטו ברוקטמן. מי יכול לתרגם ולהסביר מה זה אקרטו ברוקטמן? נחמה, את יכולה? No, I don't know what the words mean. No. כן. I'm looking them up. ורה, איך תתרגמי אקרטו ברוקטמן, או גם את לא יודעת מה זה בכלל. אולי מעיל שלו מקולקלת. לא, בכלל לא. לא? או הוא... אימי, יש לך הוא מושג... הזכיר את המעיל. מה את אומרת? או הוא הזכיר את המעיל. לקח בהשכלה. לא, שום מעיל. אימי. Does a kertel have to do with the cards, playing cards? נכון. משחק הקלפים. קורטן, in Yiddish, קורטן זה קלפים. משחק קלפים. אז בעל המונולוג אומר, הביזנס הוא בסדר, זאת אומרת, אני מרוויח מספיק כסף, ואז הוא עובר מהמקצוע והפרנסה לעניין החברתי, מה הוא עושה עם החברים שלו, משחקים בקלפים. אקרטו, כן? קלפים, קורטן, ברוקטמן, ופה הבעיה. אימי, יש לך מושג למה הוא אומר ברוקטמן? No. הוא היה צריך להגיד, אקרטו שפילטמן, משחקים קלפים. כן, אימי. No, I couldn't find that word. נכון. מישהו יכול לעזור? דניאל? גם בלבול מביא מילה באנגלית לתוך המשפט שלו. זה ניחוש. לא. אז אני אגיד, מכיוון התרגום של המילה ברוקן אקרטו, ברוקן זוהי מילה מקצועית של משחקי קלפים, ומשחק הקלפים, במה זה מתחיל? מתחיל שהשחקן הראשון לוקח חפיסת קלפים, קבוצת קלפים, ותסתכלו עליי, הוא מתחיל לחלק למשתתפים. פעולת החלוקה של קלפים לכל אחד מהמשתתפים, בתנועה הזאת, כן? קורא בעל המונולוג, הוא קורא לה ברוק,
אבל המילה הזאת לא לקוחה ממשחק הקלפים באופן בסיסי, אלא המילה ברוקן, וזהו הערך הספרותי שצייטלין מכניס לתוך המונולוג, איך מדברים משחקי קלפים, וכנראה שבעל המונולוג משחק קלפים כל ערב, לפחות ערב אחד בשבוע. המילה ברוקן, אם אימי תחפש ברוקן, כל אחד מכם, הוא ילמד שזוהי מילה שבאה מהכנת אטריות במטבח. כדי לעשות אטריות לוקשן במטבח, בדרך כלל האישה מכינה דו באנגלית, בצורת, היא מגלגלת את הדו, את הבצק, במסה עגולה, וכשהדו הזה קצת מתייבש עם סכין, היא חותכת חתיכות, ומשם יוצאים הלוקש. הפעולה של חתיכות של הדו, זה נקרא ברוק. למה משחקי הקלפים קוראים לחלוקת הקלפים ברוקן? מכיוון שכשאתה מחלק קלפים, קלף אחד לשחקן אחד ועוד אחד ועוד אחד, זה כאילו אתה לוקח את החבילה של הקלפים ואתה חותך אותה לחתיכות, כמו כשאתה מכין אטריות במרק. האם הבנתם מה שאני מסביר? כן. כן. זאת אומרת, ברוקן, אני לא יודע, אולי אימי תדע איך אומרים, לחתוך חתיכת דו לחתיכות קטנות כדי לעשות אטריות. לפעולה הזאת קוראים ברוקן, לשבור, כן, כדי ליצור אטריות. ורה, הבנת את ההסבר שלי? ורה, שומעת? הבנתי. תודה. כן, נחמה? I didn't understand the Hebrew, but I looked it up in the dictionary. Does it mean to shred or to crumble? Right. And es kommt von Brecklach? פון ברקלח, יפה. הברקלח קומט פון ברוק. ברקלח זה פירורים, כשלוקחים דבר שלם וחותכים אותו לחתיכות קטנות. גם באנגלית ברוקן. סליחה? זה מילה אנגלית ברוקן, לא? לא. דניאל אומר שזה בא מן העברית? אנגלית. לא שמעתי, לא הבנתי. מילה אנגלית, ברוקן. לא, זה לא מילה, זה מילה ביידיש, כן? אמרנו כבר מה הפירוש לפי המילו. אוקיי. נחמה, תמשיכי לתרגם. הקרטו ברוקטמן, זאת אומרת, משחקים קלפים ומחלקים קלפים לכל אחד מהשחקנים, זאת אומרת, בעל המונולוג, ברגע שהוא מדבר שהפרנסה בסדר, הוא קופץ ישר לבילוי החברתי.
מה הוא עושה? בערבים משחק קלפים. יש לנו כבר כאן צעד גדול לכיוון האסימילציה, כי יהודים במזרח אירופה גם שיחקו קלפים, אבל מתי? בחנוכה. בחנוכה היו משחקים קלפים, ולא כל ערב או כל שבוע. Men can cook enough off movie from the 30s or the 40s or the 50s, an Americana movie, Right. and the men, you know, they have their nights where they play cards or Yes. poker, right? Yes. It's afilu die Yiddish Männer, yeah? Yes. Das ist von der Zeit. Yeah. Gut. Yeah. Ich will sagen, als Spielen in Korten nicht Chanukah, no, in die Nacht, alle Woche, das ist ein Minhag, was ich habe getroffen, euch in Jerusalem. In onheib 60er Jahren. At the beginning of the 60s, in Jerusalem, when I met for the first time my wife, before she was my wife, when she emigrated and she made Aliyah to Israel, at the beginning, she hired a room in a family in Jerusalem, in one of the good headquarters in Jerusalem. And she told me that every Friday, they had a room with green carpets on small tables, and every Friday they played cards. Okay, תמשיכי נחמה. Was make bot? Es ist ein Wort bot. בוט זה B-U-T באנגלית, בת. Oh, but. Okay. אבל okay. אמריקנה יידן זוגן nicht בת, they זוגן בוט. But. Okay. This is the American Jewish English. This is the English. Well, Okay. it convinced me that maybe it's a Yiddish word that I don't know. So Because you are not living in America in the 40s. Okay. okay. Maybe But today American Jews learn how to spell English, but in the 40s they had the accent of Eastern Europe. Okay. yeah, somebody asked me in another group, in a reading group. I don't know why me, because I went to Hebrew day school. But what do I know? They asked me if it's kosher to gamble. You know, so I didn't know It is what kosher to gamble to gamble. You know, to buy lottery by Jews. Yeah, I said the only thing I could think of Purim. You know, with the lots, right? Purim, Right. and Hanukkah with the Hanukkah gelt and the dreidel. I Right. said I've seen religious people here in Toronto buying a lottery ticket, but we were talking also about horse racing, right? Right, So right. I'm So just the wondering. answer to his question is that already in the Mishnah it is forbidden for Jews to play איך אומרים, הקוביות האלה עם המספרים מ-1 עד 6. Cubes. איך?
איך? dice. So it's forbidden to play dice, כן? אסור לשחק בקובייה, ועוד כמה דברים אסור שקשור לענייני גורל. זאת אומרת, בהורסס ודאי שלא, אבל one of the signs of assimilation is to play horses. And in my extended family in Argentina, a cousin of one of my aunts, who was has an optica, he was playing horses. And he was very far assimilated. So if you assume, we should say that any play which is connected with משחקי גורל, כן? Gambling. Which is forbidden in the Mishnah, in the Talmud. In the moment when Jews adopted it, it's a sign that they went very far in their assimilation to the ways of the non-Jews. כן, נחמה תמשיכי לתרגם. Okay, but מליט by Nacht und Mittag. But, says the Baal HaMonolog, מליט by Nacht und Mittag. תראו. One lies at night and thinks. Okay, what the Baal HaMonolog says, my parnasa is okay, I have enough money, my social life, I play cards, so it's an active social life, but not a Jewish one. And at night, when I am going to sleep and before I became sleepy, this is the moment I think about my life. And tracht. So the Baal HaMonolog is making a reckoning. חשבון נפש. מה זה החיים שלו כיהודי מוורשה בניו יורק? ומהי המסקנה שהוא מגיע אליו? נחמה. Wo steckt da jetzt Gott? So the first question the Baal HaMonolog asked himself in his חשבון נפש, in his reckoning, is the most Jewish question. Wo steckt da Gott? Where in my parnasa, where in my social activity, wo steckt Gott? And I am asking all of you, why the first question the Baal HaMonolog is asking while making a reckoning of his own life, he asked, where sticks here in my life God? Vera. למה חשבון הנפש מתחיל עם השאלה איפה קיומו של אלוהים בכל חייו כיהודי בניו יורק? אי אפשר היה לדמיין מה
קרה באירופה בזמן המלחמה, בפולין. כן, אבל למה הוא שואל איפה פה אלוהים? איפה היה אלוהים? אבל הוא לא מדבר על השואה עכשיו, הוא מדבר רק איפה בכל חיי בניו יורק נמצא אלוהים. כי אין שם אין שם שום קשר עם אלוהים. הכל נכון. בסדר. כן. זהו. הם לא צייטלין, מרגישים את זה. צייטלין, שהוא המחבר של המונולוג, זוהי התרומה של צייטלין למבנה המונולוג. אנחנו לא יודעים אם בעל המונולוג, כשהיהודי אמריקאי, כשהוא פגש את צייטלין, באמת שאל את השאלה, אבל צייטלין מביא את הקורא לשאלה הכי חשובה. במזרח אירופה, צייטלין כאילו אומר, אלוהים היה בכל דבר שיהודים עשו, גם בפרנסה, גם בחיים החברתיים, אבל בניו יורק, איפה נמצא אלוהים בתולדות התרבות של יהודי אמריקה? ולמה השאלה על אלוהים היא השאלה הראשונה ברקורד? בכמה? I think because for him, life, business Is it is for so him? For the Baal HaMonolog or for no, Tzeitlin? the Baal HaMonolog who's Yes. speaking. He's saying, you know, for him, things are okay, even though his kids are, you know, are not maybe, you know, following tradition or going out with, or they didn't marry maybe a Jewish, you know, man or a woman, that they went away. He said that at the beginning. So it's leading up to sort of, I don't know what the word is, leading up to this question. So wo steckt gets God? So where does God come into my life here in America? I mean, okay, so the Yiddish is not a pure Yiddish, it's mixed, and so God is just God doesn't evaporated. God is evaporated. It's not just the kippah is off. It's God is where does God come in here in America? כן, נכון. From the viewpoint of Aaron Zeitlin and of the Baal HaMonolog, to ask where is God while beginning his reckoning, his cheshbon nefesh, is a sign that Aaron Zeitlin and the identity of the Baal HaMonolog from Europe are connected very strongly with God. And my question here is like that. If I am correct, and for Zeitlin and even for the Baal HaMonolog, a connection with God is an important thing connected with Jewish identity. How is it in the Jewish identity, the connection with God? What Zeitlin and the Baal HaMonolog say, without saying it, is that if God is not present
in the life of an American Jew, so he ceases to be a Jew. This is in reality what Satan means and what the Bala monologue wonders about. And now I am asking myself and you, is it true that if God does not exist in our life, not in America, not in Israel, not in any, we cease to be Jews? What does it mean? Amy? Well, I had a little other thought, because a little bit later, just a little bit later in the monologue, he talks about the changes, the dilution of certain traditions. He says, you don't get taken away in an agola anymore. It's a car, and they put you in the ground on an elevator, and a machine throws dirt on you. And it's, I think that that what's occurring to me is that maybe, the change from coming to Eastern Europe to America, it entailed a lot of disruption and change, and things are unsettled. So, and then a person might wonder, if their feeling about God and their understanding of God was so tied to the traditions, and now the traditions are being changed or diluted. He doesn't know where they're going. Then are we? Am I going to lose God in this? Okay, Amy. I accept what you say, but I want a little change in what you said. You said the concept of God is tied to the traditions. And I want to say that the traditions are a consequence of the importance of God in Jewish identity. And I would say like that. Many times, or sometimes I said, if you take the word God from the Bible, erase the word God and all his names in the Tanakh, erase it from the Tanakh, what will remain? Nothing. Right? Because in the Tanakh, God is speaking to Moshe Rabbeinu, speak to the Jewish people. If he doesn't exist in the Tanakh, there is no Tanakh. Why I say that? Because the concept of God, and today it's very difficult to understand it, I would say. This is the central value and idea of Jewish identity. Without knowing or being connected to the belief in the existence of God, you are not a Jew. To say that today, it's very difficult to understand. Because
if we should say, and this is what Aaron Seitlin means, there is no Jew if there is no God in his life. Did I say something heretic for our days, Nechama? No, I'm just thinking of, secular or people who are atheists. I mean, Jews. I'm talking about Jews, Right. or Bundists or socialists. Right. I mean, even the Yiddish that was translated by Yehoash. I mean, he used the word God, right, in the translation. So it's the basis, the Tanakh, the Torah. It's the basis of our Judaism. So if you erase, like you said, God's name, then there's no Torah. And what does that mean? Like, are we Jewish? Are we not Jewish? What does that mean to be Jewish? Is it? So if it's true what you say, and I say it's very true what you say, if we have no idea what means the word God in Jewish identity, we are like the American Jew. What Aaron Seitlin claims in his monologue is that without a revision of what means the word God for us today, if there is no revision of that, we are approaching the level of assimilation of the American Jew. I remember that when I was a kid, and I went with my family every Saturday to the shul, and all the children, while in the synagogue they were reading the Torah, played outside, and there were discussions, God exists or God doesn't exist. Today, of course, secular Jews, the first thing they will claim that God does not exist. But if we contemplate from a nearer distance what the word God means, not from the viewpoint of Orthodox Jews, where many of them, for them, God is a series of commandments they have to follow, but they have no thought about what the word God means about their Jewishness, apart from the ways they have to follow to know they are Jews. Can I say something? It's Naomi. Yes. I don't want to put any, Jewish groups down, but, some of them, invoke the name of God and they follow the Torah. I'm talking, okay, I'm going to say one example, the Lubavitch. We know that they're messianic. We know they're controversial.
you know, for me, I mean, listen, I'm not a professor of the Lubavitch, but I do understand a little bit. I mean, I read a little bit about them. I I don't you know, I don't follow them. I don't want to have any business with them because of their messianic, you know, shtick, right? Yeah. And it's a chapanish. I really believe it's a chapanish. But this is how I feel. To me, this character in the monologue is more Jewish, and I know it's not nice to say, than the Lubavitch. I know it's terrible to say. I feel guilty about it, but I don't feel bad for this character. I understand this character. I feel this character, you know, is just a product of being assimilated, and maybe he'll come back to a little bit more Yiddishkeit, maybe. With the help of Aaron Zeitlin. Well, I don't know if Aaron Zeitlin can help him. Maybe the Lubavitch can help him. I'm just making a joke, but I don't know. Lubavitch, I guess, is also in Israel, right? I mean, they're everywhere, Right. but here they're such a chapanish and let them be well, but they also invoke God's name. They follow the Torah, but I don't know if they're any better than the Baal HaMonolog. You don't know what? If they're any better than the Baal HaMonolog. That's what I'm trying to say. That you know, Okay. I don't want to be misled by somebody, or you know, who are, you know, following Torah and you know, believe in God. I just, you know, maybe it's also because I'm a woman. I grew up in a Hebrew day school as a girl, and you know, girls can't read Torah, right? Women can't read Torah, so you know, I mean, I can say the same. I can, yeah. I mean, I can say also "Vushtek do ergetz Gott," right? I can also say that sometimes, right? Right. Yeah. Okay. So if I want to resume and answer what I think. אני גם יכול... כן, בבקשה, נתנאל. תודה. אני חושב כאילו, אני לא ראיתי את ההתחלה, ואני בטח שלא מכיר את הסוף, אבל ממה שנראה לי, הדמות האמריקאית הזו היא, כאילו, שהוא שואל, וושטקט דו ארץ גוט, הוא כאילו, הוא מתאר את החיים שלו כחלק מהתרבות האמריקאית, מישהו שדואג לעסקים שלו קודם לכל, ומשחק קלפים בלילות, הוא ממש חלק מהתרבות הזו. עכשיו, אם הוא זוכר את התרבות שלו מאירופה, וכנראה שכן, כי שנות ה-40 היה גל הגירה די גדול לארצות הברית מאירופה. עכשיו, הוא בא לניו יורק במלחמת העולם הראשונה, אני מזכיר לך. אוקיי. כלומר, עדיין הילדות שלו הייתה במזרח אירופה, היא לא הייתה בארצות הברית, נכון? תקן אותי אם אני טועה? כאילו הוא עצמו היגר ממזרח אירופה לארצות הברית. הוא חונך כיהודי בוורשה. אוקיי. שהייתה אז עדיין תרבות מסורתית בחלקה הגדול. זהו, ועכשיו, הרבה מאוד מהאירועים החברתיים, התרבותיים של היהודים המסורתיים, הם מרכיבים מאוד גם את התרבות. הם אבני דרך, הדרך שבה מתחתנים, הדרך שבה עושים אירועים גדולים כמו ברית, בר מצווה, דברים כאלה. בסוף הם מרכיבים את התרבות, הדרך שבה מתלבשים, הדרך שמה עושים בלילות, במה עובדים. כל חיי הקהילה הם היו סביב בית הכנסת. ומתי שמוציאים את אלוהים ומוציאים את הבית כנסת, אז היהודי מחפש לעצמו תרבות אחרת, או שהוא ימזג עם תרבות אחרת, ובסוף התרבות שהוא ניסה למזג אותה איתו, יכול להיות שהיא תשתלט. זה אולי הדבר הבעייתי. בלי קשר, אבל מעניין כאילו נכון, הרי יש אחרי השעה היו 3 מקומות גדולים של יהודים, נכון? אלה שנשארו באירופה, בעיקר במזרח אירופה,
נכנסו לברית המועצות, האלה שעברו לארצות הברית, והאלה שהגיעו לארץ ישראל. עכשיו, אלה שעברו לברית המועצות, הם כנראה הם גם לא כל כך חיפשו להישאר יהודים, אולי כן, אבל קומוניסטים לא בדיוק ידועים בזה שהם אוהבים זהות לאומית או זהות דתית ודברים בסגנון. בישראל היה להם זהות לאומית, ובגלל זה אולי פה בארץ אנחנו כן מצליחים לשמר את הזהות שלנו כיהודים גם בלי הדת. כי בסוף כולם עדיין מתחתנים עם יהודים, כי זה מי שיש לנו, ואנחנו לא רוצים להתחתן עם אף אחד אחר, כי זה יפגע לנו בזהות הלאומית שלנו. כן. בארצות הברית אין לא את זה ולא את זה. הם לא רוצים להתבולל, אבל הם גם לא כל כך חשוב להם להישאר יהודים, כי הם לא דתיים כל כך כבר, כן. ואין להם זהות לאומית חזקה שתגבש אותם ביחד. כן. זהו, זה סתם תהיות שלי על הקטע. אוקיי, אז עכשיו אני אנסה לענות תשובה משלי על המשמעות של השאלה של בעל המונולוג ושל אהרון צייטלין ביחד, איפה כאן אלוהים? אני אומר שמונולוגים פליין הם יידיש, והשאלה הזאת של בעל המונולוג, כשאנחנו קוראים את הטקסט הזה כיום, המונולוג לא טוען שאין אלוהים, אבל המונולוג רוצה לטעון לדעתי שאם אנחנו רוצים להישאר יהודים ולא להיעלם מהעולם כיהודים וכתרבות ייחודית מיוחדת, אנחנו חייבים להגדיר מחדש מה זה בשבילנו כיהודים המילה גוד. הדרישה הזאת שלדעתי נובעת מהמונולוג עד כאן, איננה מספיק ברורה למי שקורא היום את המונולוג. הצורך להסביר לעצמנו, לא משנה אם אנחנו חילונים או אנחנו דתיים, הצורך להסביר מה בשבילנו כיהודים המילה אלוהים, הצורך הזה הוא חיוני, א', מכיוון שאי אפשר להתעלם מהתפקיד של המילה אלוהים בתרבות שלנו. כמו שאמרנו, נמחק את זה מהתנ"ך, אין לנו תנ"ך. והצורך בהגדרה חדשה בימינו, כל אחד לפי המקום איפה שהוא עומד לגבי יהדותו, הוא צורך חיוני, ומי שלא עושה את המאמץ הזה, למה המילה אלוהים חשובה לו כיהודי, גם אם הוא חילוני, גם אם הוא דתי, מי שלא עושה את המאמץ הזה, הוא במדרון החלקלק לשום מקום. בלי להגיד שמות, אני אצטט כמה מהמשפחה המורחבת שלי, שבמה שהם אומרים, הם מעידים כ1,000 עדים, שהם אפילו לא מבינים את הצורך להגדיר כל אחד במקום שהוא עומד, מה זה אלוהים בזהותו כיהודי.
אני ציטטתי כבר בלי להגיד שמות. מישהי במשפחה אמרה, מה לי יהודים? מה לי יהדות? אני אשת העולם הגדול. בינגו. וככה היא תחנך את הנכדים שלה, וככה היא חינכה את הילדים שלה. זה אבוד לדעתי. עוד דור או שני דורות מהקו המשפחתי הזה לא יישאר כלום. או קרוב אחר בלי להגיד שמות. שכל זמן שהוא שומע את המילה דת או דתי או יהודי שומר מצוות, הוא מתפרץ במשפטי זלזול ובמשפטי שלילה, הוא מערבב בני אדם עם כיפה ביחד עם איך הם נוהגים כאילו כיהודים דתיים, אבל כל אדם גם עם כיפה הוא רק אדם. לא מספיק לחבוש כיפה, צריך גם, חוץ מהמצוות שאתה מקיים, לא כאילו, כן כאילו, לדעת למה אתה עושה את זה, ומה הקשר בין המצוות שאתה מקיים עם אלוהים. קרוב אחר, אם אתה מנסה לדבר איתו על זהות יהודית, הוא לא מבין על מה אתה מדבר. הוא איש מדע, זו הדת שלו, לא שום דבר אחר. אז עכשיו אני רוצה בקיצור, כי זהו עניין להגדיר מה זה אלוהים בימינו, בשביל כל אחד מאיתנו, גם אם אתה שומר מצוות וגם אם אתה חילוני. זה עניין מסובך, שקשור א' לתורת האדם הכללית, וב' לייחוד של כל אחד מאיתנו כיהודי, בשונה אם לא יהודים בתרבותם. בשבילי, איך שאני מבין מה התפקיד של אלוהים בזהות שלי, אם אני הולך לשורה התחתונה האולטימטיבית שממנה נובעת הזיקה שלי לאלוהים. זהו הביטחון והאמונה שלי. לא שבשמיים יושב זקנצ'יק עם זקן וזה האלוהים שלי, אלא האמונה שלי שבשביל כל יהודי, במידה והוא יהודי, אלוהים זוהי האמונה בקיום, אגיד רק מילה אחת, האבסולוטי. מה פירוש האבסולוטי? אמונה בזהותי כאדם שעליו לפעול ולחיות בלי פשרות סירקומסטנציאליות, בלי פשרות שהיום אני פועל ככה ומחר אני פועל אחרת. יש עקרונות
של זהותי היהודי, המביאים אותי להאמין ולפעול על פי קנה מידה שהוא תמיד אותו דבר, ומה שמנחה אותי לאותם קנה מידה כתוב במקורות שלי, בתנ"ך, במשנה, בתלמוד ובפירושיו. זאת אומרת שכאשר בעל המונולוג שואל וושטקט דוגות, הוא למעשה שואל בחיי כיהודי בניו יורק, מה החלק של לימוד הגמרא, מה החלק של לימוד המשנה, מה החלק של פירושי התנ"ך ובלימוד התנ"ך בחיי. האם אני חי כיהודי בארצות הברית, כאדם יהודי לומד שכל הזמן בודק כיצד דורות קודמים מגדירים את הזהות היהודית שלי. איך אני סוחב או נושא על גבי את ההתלבטות של דורות של יהודים בעניין מבנה הזהות היהודית שלהם. זאת אומרת, זהותי כיהודי שונה בצורה אבסולוטית מהזהות הנוצרית. אצל הנוצרים מספיק שאתה מאמין בלב בישו ואתה נוצרי, ומאשרים לך את זה בכנסייה. כיהודי, אמונה במה שאתה מאמין מגובה בקיום מצוות, במעשים. העשייה היא המעידה על אמונתך כיהודי. זה לא קל, אבל זהו הבסיס. לא כל יהודי מקיים את כל המצוות, מכיוון שלא כל אדם מושלם, לא כל יהודי מושלם. אבל כששואלים, ואני בטוח ששואלים למה בספר המצוות של הרמב"ם יישוב ארץ ישראל לא מופיע כמצווה. אחדות מהתשובות הן שזה מובן מאליו, שהרי יישוב ארץ ישראל, לשבת ולחיות בארץ ישראל, זהו תנאי, אני לא ספרתי, אבל לכמה וכמה מ-613 המצוות. אם אתה לא יושב בארץ ישראל, יש מצוות שאתה לא יכול לקיים, ואם אתה לא יכול לקיים את תרי"ג המצוות, גם אם אתה לא מסוגל לפעמים, אז יש פגם בזהותך כיהודי. השאיפה לקיים תרי"ג מצוות היא בעצם האלף בית של מבנה הזהות היהודית שלנו. השאיפה, המוטיבציה, לפעמים לא פחות חשובה מעצם קיום המצוות, כי זהו מאבק תמידי של האדם עם עצמו להתגבר
על טיבו העצל כאדם, ולעמוד באתגרים של זהותו היהודית. באותו אבסולוטי שאני כיניתי את המילה אלוהים, אתה מגיע להבין אותו רק דרך הלימוד. כפי שאנחנו יודעים בתולדות החינוך היהודי, משמעון בן שטח ועד יומך האחרון, יהודי אמור לשבת וללמוד תורה, ותורה זהו מושג רחב, אבל קשור תמיד לשרשרת הפירושים של המקורות הבסיסיים של זהותנו היהודית. אנחנו כיהודים אמורים במשך כל חיינו ללמוד. והפתגם שאני אצטט אותו, מקווה שבדיוק פחות או יותר, השונה 100 פעמים, סליחה, איך זה הולך? השונה 101 פעמים, שכחתי בדיוק את הניסוח, אבל לומד תמיד משהו חדש. ושואלים, אם שנית פסוק או משהו בתורה 100 פעמים, בשביל מה אתה צריך עוד פעם אחת? כיוון שאין לימוד בלי חידוש. למה? אני שואל את עצמי ואני עונה, מכיוון שאנחנו כבני אדם מוגבלים ביכולת שלנו להקיף את כל המציאות, ואנחנו צריכים את הלימוד במשך כל חיינו כדי להזכיר לעצמנו ולהגיע ליותר עומק בהבנת הכתוב. מישהו רוצה להגיד עד כאן לפני שממשיכים לקרוא? Ich will etwas sagen, es ist Nechama. כן. Die Sheila, wo steckt da Gott? Es ist, Ayid kann fragen, als Ding. Es ist gut zu fragen, Frages oder Shailas, whatever. I think that there were some Yiddish Holocaust survivors, like I'm thinking of Kadia Molodovsky. She wrote El Chanun, a poema. Sie fragt in der Poeme, wo ist Gott, ja? Ob Gott ist gewesen mit uns. Und Elie Wiesel hat geschrieben Nacht, ja? Und fragt als Frage, es ist nicht schlecht, als der Ballermonolog fragt, das meint, dass tracht wegen sich, und after der Monolog is suffering as well. I feel there's a suffering there. There's a, he can't explain it, he can't express it. Right. I think he's naive. He's not so intelligent the way I see, but I think that maybe he's not asking for help, but he's asking, and asking is good. I think, yeah. נחמה,
את בעצם אמרת עכשיו שוושטקט דוגות, אפשר להבין את זה שבעל המונולוג שואל מה שאת אומרת. Why is the suffering in the midst of the Jewish people so harsh? זאת אומרת, יש כאן בעצם שתי שאלות פילוסופיות שאהרון צייטלין עוזר לבעל המונולוג לשאול. מה זה אלוהים בשבילנו כיום, ומה הפירוש של הסבל of the suffering of the Jewish people. נחמה תמשיכי, יש עוד לתרגם? Norsh drei Shuras. Yeah. כן, בבקשה. Okay. תקראי. In der Alterheim is given. Soll just in Amerika nicht sein? Wie kann das sein? תרגום. In the old country, he was present in the old country. He was there in the old country. In the way of the life of the Jews in Eastern Europe. כן. Soll just in Amerika nicht sein? Should he only not be in America? Wie kann das sein? How can this be? How can it be? Because if there are Jews in America, it's impossible that God is not there. Otherwise, Jews don't exist in America. כן. טוב, יש לנו עוד 10 דקות. נתנאל, אתה רוצה לנסות לקרוא הלאה? אני אשמח, כן. לתרגם אני לא בטוח שאני אצליח, לקרוא אני עדיין זוכר. בסדר, אז זה בדיוק מה ששאלתי. אם תוכל לקרוא, כן. אז תקרא. Was kommt Reus? As business is alright. Zum Kever is nicht weit. Unrev Mike wird kein Kaddish nicht sagen. ואת כאן קדיש נזדום. כן. עד פה. אימי, את יכולה לתרגם? ווס קומט הרויס. ווס קומט הרויס. קומט הרויס, is that like comes out of results? Right. Or something like that? הפועל הוא הרויס קומן. What is the outcome? Then what is the result? If business is good, is all right. Right. Zum kever is nicht weit. It's not far to the grave. כן. זאת אומרת, בעל המונולוג שואל, what do we gain? What is the outcome if I have parnose and if there is no a long time until I will die? So what is the human being? He works, he earns money, and then he dies. This is the whole thing of Jewish life. Okay. Und Reb Mike wird kein Kaddish nicht sagen. And Reb Mike, that's his son. His son, ששמו הוא לא יהודי, מייק, אבל הוא קורא לו רב מייק. It's very ironic. רב מייק. כן? כן. וקנקדיש נזוג. So you have... will not say Kaddish. You have one more nail in the sarcophagus of Jewishness. And my son will not, after I'll die, will not behave as a Jew. So what will remain? Okay. תקראי עוד קצת. סליחה, נתנאל.
תקרא אותה. היה עוד, עכשיו היה פסיק עד עכשיו, ואני מסיים את המשפט. כן. את אפילו ניש זיין קיין ווגן. סבטפילו ניש זין קיין ווגן. רב מייק ואת קיין קדיש ניזום, סבטפילו ניש זין קיין ווגן. אימי, תרגום? There won't even be any wagon? Yeah, wagon, Wagon? the intention, wagon, okay? Wagon, the Mm. intention is the vehicle which carries the dead person to the grave. In Yiddish, when we say a wagon, in Eastern Europe, you meant a horse or two who carry in a wagon the dead person to the grave. תמשיך. Zu der Cemetery führt man dich in Car, nicht in keine Gala. כן. עכשיו, בעל המונולוג מתאר איך באמריקה קוראים, איך מכנים את תהליך הבאת המת לקבורה. תתרגמי אימי, to the cemetery. To the cemetery, let's see, führt man dich. They transport you in a car. They take Or you something like not in a agala, not in a wagon, but as in Eastern Europe, but in a car. So in America, I guess also here, there is a car who takes the dead person, and there is no more a horse with a agala. Hannah? Der Hasen, Mr. Pempnik, wird kalt und tempmik. Machen Amale, und du wirst wie in an Elevator? Elevator. כן. Elevator. Runterfahren A in der runterfall. Erde כן. und wird dich Aeroplotzen a Maschine und die Cars werden antläufen mit a Behala und goodbye so lang. So long. So long. כן. עכשיו רק תחזור על שלוש המילים הראשונות. Der חוזון מיסטר פמפמיק. Der חזן, החזן. Der חזן מיסטר פמפיק. אימי, איך תתרגמי את זה? the cantor, Miss Kempik. מה את שואלת? Oh, no. I'm trying to translate. Yes, I understand. The cantor, Mr. Pempik. כן, מה זה מיסטר פמפיק? מי יודע? Pempik. הוא לא נותן פה את השם שלו, דר חזן, החזן, דקנטור, ואז הוא מכנה אותו מיסטר פמפיק. פמפיק זה לא שם, זה כינוי אירוני. מי יודע מה זה פמפיק ביידיש? כן? דניאל, אתה מכיר את המילה פמפיק? לא ברור לי מה זה אומר, אז... מה זה אומר? לא, אני לא יודע. אוקיי. נחמה? Es ist in mein Weinreich Wörterbuch. Der Pempik is a squat or chubby fellow. What does it mean? A squat, I guess short in stature, and chubby, fat, chubby. אוקיי. אני אגיד לכם מתי פגשתי לראשונה את המילה פמפיק, במובן של אדם נמוך ושמן. החזן הוא נמוך ושמן.
אומר בעל המונולוג, בזלזול. כאשר הייתי ילד, לפעמים אמא שלי לקחה אותי אל הרופא, כי הייתי חולה, אל דוקטור קפלן בבואנוס איירס. ויום אחד ישבתי עם אמא שלי בחדר ההמתנה של הרופא. In the waiting room I was sitting waiting for the doctor, and another mother with a little child, very fat, and my mother called him appendix. So the Baal monologue ironically describes the cantor as a person who eats well and lives well and earns his money from singing at the burials. כן. עוד 3 מילים? נתנאל? כן. וודקלט und איך אתה אומר? וודקלט und לא הבנתי את המילה הראשונה. וט. איזה אותיות? וט קאוט וטמפיק. זאת אומרת, בקנטור, וט, פועל עזר של זמן עתיד, יעשה משהו קאוט, בקרירות, וטמפיק, חרוז לפמפיק. טמפ, הכוונה היא לסכין לא חדה, בצורה אטומה, ניט שרף. אז החזן יעשה משהו בצורה קרה, בלי רגש, ובאופן אטום. מה הוא יעשה? תמשיך. מחן המלא. מחנה מולה. אוקיי. כן, מולה מילה עברית, מם קמץ למד א', אל מלא רחמים. כן? ביידיש המילה הראשונה של מלא רחמים, מם קמץ למד א', מולה. אז אותו חזן יעשה בטון קר ובלי רגש ובאטימות, הוא ישיר אל מלא רחמים, כן? Und du wirst, איך? תמשיך. Und du wirst wie in Elevator, wie in elevator כתוב? an elevator. Und du, ואתה, אתה המת, wirst הרונטרפורם. אתה תיסע כלפי מטה, in an elevator, במעלית, מעלית של בית הקברות. כן? Uns wird dich Aeroplotzen a Maschine. תרגום, אימי. And you will be, and wait, not you. And a machine will lower you? Will lower you, right? Let you down. Let you down. Und die Cars werden dann laufen mit der Behola. Behole. The cars will run away. Go away, fly away with a stampede, like a stampede. זאת כל אלה שמלווים אותך, שבאים לקבורה שלך, ברגע שהמכונה תוריד אותך לקבר, כולם יברחו. נסתמפיד. And goodbye, so long. כן. זה הסוף של המונולוג? לא. לא, עוד לא. אבל אנחנו חייבים לעצור כאן. השעה 7:33. כן, עברנו את הזמן.
אז ביום שני הבא, אנחנו תוך דקה או שתיים נגמור את המונולוג, ואני אשתדל לשלוח לכם הומורסקה של דרטונקלר, שמזמן לא קראנו משהו של דרטונקלר. עכשיו נחמה ביקשה שנשים ברשימה של הדברים שאנחנו קוראים איזה טקסט. נדבר על זה ביום שני. אז תודה רבה, ולהתראות ביום שני 5:45. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. תודה. ביי. תודה. Did you stop the recording?